שלום, שמי צחי חן ואני רוצה לספר לכם עליי ועל אימון עסקי ואימון אישי. אני בוגר לימודי אימון אישי ואימון ארגוני באוניברסיטת בר אילן. אני בעל 20 שנות ניסיון כמנהל שיווק ומכירות בחברות מובילות. אני מאוד אוהב לעזור לאנשים, לחלוק איתם את המידע ולהביא אותו לחייהם. אז בואו נדבר על אימון עסקי ואישי. פיתחתי שיטת אימון ייחודית אשר מהווה GPS אנושי לשינוי נתיב המחשבה, שבשיטה זו אנחנו לא מתעכבים על העבר של המתאמן, אלא בכאן ועכשיו. במסגרת אימון אישי ועסקי תוכלו להגשים את כל המטרות ואת היעדים שלכם, כמו להצליח בזוגיות, להצליח בעסקים ולהצליח בכל תחום שחשוב לכם בחיים. זהו תהליך קצר מועד, המקנה כלים ומחזק את תכונותיו של המתאמן. האימון מתקיים פעם בשבוע בטלפון או בפגישה. וטיפ קטן ממני אליכם, אל תיתנו למי שאתם להפריע למי שאתם יכולים להיות. בעזרת עבודה ונכונות, השמיים הם הגבול. אני מזמין אתכם להתקשר עוד היום ולהתחיל להצליח.